שלום, אהלן. שלום. נעים מאוד. נעים מאוד. מה שלומך? מצוין. אז מה, אתם חברים, נכון? אתם מכירים? אנחנו מכירים המון שנים. עם הרבה זמן, ופה זה המקום שמגשימים חלומות לאדריכלים. כן, זה פה? החדר הזה זה כמו חנות צעצועים לילד. אתה לא יודע מה לקחת קודם, ממה להתרגש יותר. אז לאן אתה לוקח אותנו? הפעם ניסע לבני ברק. אז לכבוד הוא לי לשבת ליד יושב ראש הפורום של גורדי השחקים בישראל. זה ככה אומרים את זה? CTBUH ישראל כן. הוא הסניף הישראלי של המועצה העולמית לגורדי שחקים ובנייה עירונית. זה שילוב מאוד מאוד משמעותי, נדבר עליו, של בנייה לגובה והתחדשות עירונית. נגיד 50 שנה מהיום, איך ישראל נראית? הכל בניינים לגובה? גורדי שחקים נבנים משתי מוטיבציות עיקריות. או מאגו, כסף, כבוד, או מצורך. בדובאי יש מדבר אינסופי. בונים לגובה כדי להכריז הכרזה. בישראל בונים לגובה. כן ברירה? בעיקר כן ברירה. אנחנו מדינה מהקטנות ביותר בעולם המערבי, עם הילודה הגבוהה ביותר בעולם המערבי. ולכן, אם לא ננצל את הקרקע בתבונה, וזה המשפט, לנצל את הקרקע בתבונה, אנחנו פשוט נמצא את עצמנו בלי דיונות, בלי שמורות טבע, בלי חופים, ולכן אנחנו חייבים לבנות לגובה על מנת לשמור מכל משמר על הדבר היחיד שאי אפשר לייצר, וזה קרקע. טוב, אז זה לא סוד שיש הרבה ביקורת על כל תרבות המגדלים, נכון? מגדלים, כמו שאמרנו, תמיד יעוררו רגשות. או של תשוקה, או של שנאה, או של ביקורת, או של התייחסות כזאת ואחרת, אבל הם חלק מהעולם שלנו, והשאלה בישראל זה לא האם מגדלים, אלא כיצד. ופה התפקיד שלנו, לבנות את המגדל הנכון. למגדל יש שני תפקידים ראשיים בעיר. אחד, זה השילוב בקומת הקרקע, או קומות הקרקע, המרחב הציבורי, הכיכר, הכניסה, השילוב עם מערכות הסעת המונים, המסחר, בעצם להזמין את האנשים ולהשתלב עם העיר, זה התפקיד של בסיסו של המגדל. התפקיד השני הוא ראשו של המגדל. קו הרקיע של העיר מצויר על ידי המגדלים, ועיר טובה לא צריך בה שילוט. רואים את המגדלים ואתה יודע איפה אתה נמצא. אתה נמצא בלונדון, אתה רואה את השארד, אתה יודע בדיוק לאן ללכת. אתה נמצא בניו יורק, אתה רואה Empire State Building, אתה יודע לאן ללכת. בעצם המגדלים הם סימני הפיסוק של העיר. גיל, כן, הגענו ליעד ולקחת אותי לאזור תעשייה, או אזור עסקים, כן. או אנחנו בבני ברק. כן. למה? רציתי שתראי את הקונטרסט, את הניגוד הכי גדול שיכול להיות בין המגדלים הגדולים, עצמאיים, חזקים, יפים, לבין ההיסטוריה. ומדינת ישראל עוברת מהפכה, שאולי דומה במידה מסוימת להקמת המדינה. בעוד כ-10-15 שנה, מדינת ישראל תתקרב ל-20 מיליון תושבים, ובעצם יש לנו הזדמנות לבנות פעם נוספת את כל המדינה מחדש. זה קצת מלחיץ שאתה מציג את זה ככה. זה קצת מלחיץ, אבל אנחנו יודעים מה אנחנו עושים, וכל הבניינים הישנים שעומדים על מגרשים גדולים, במקומות סופר איכותיים, צריכים ללכת, להגיד שלום, ובמקומם אנחנו נבנה את הדברים החדשים, היפים, המתקדמים של המאה ה-21, ניתן שירות טוב, איכות טובה, עמידות, בטיחות, הגנה מפני כל מה שצריך להגן, ואיכות חיים. אנחנו רוצים איכות חיים. כן? וזה מה שייתן לנו את האיכות חיים. בטח. הבניינים הישנים הם כבר לא מספיק בטיחותיים, הם לא עמידים ברעידות אדמה, חס וחלילה אין בהם ממ"דים, ותקרות נמוכות, אין מיזוג אוויר, הם לא נראים טוב. אנחנו צריכים חדש. כולנו מכירים את בני ברק של פעם, ועצם זה שאנחנו נמצאים פה ליד מגדלים גבוהים וחדשים, והבניינים האלה הישנים, שלא לומר, יש גם פה דברים יותר מתפרקים מזה, זה מצביע על איזושהי מהפכה עירונית? אין ספק שאנחנו בעיצומה של מהפכת ההתחדשות העירונית בישראל. דרך אגב, כל העולם עובר מהפכת התחדשות עירונית. בקרוב כמעט 70% מאוכלוסיית כדור הארץ תגור בערים, פעם זה היה בדיוק הפוך.
אז כל העולם עובר התחדשות, ישראל עוד יותר, כי היא המדינה הכי קטנה עם הילודה הכי גדולה, ולכן אנחנו עובדים את המהפכה הזאת, ואולי בני ברק זה דוגמה להסתכל איך במקום שהסטיגמה שלו היא לא עולים לגובה, לא משתמשים במעליות וכן הלאה וכן הלאה, בדיוק הפוך. כשצריך, זה ממש הישן פה מול חדש. יודעים לעשות את זה. אנחנו הולכים להיכנס עכשיו לבניין ספציפי, נכון? ששמו זה ה-BBC? זה השם? שזה כל האזור פה זה ה-BBC? BBC זה כל האזור הזה, בני ברק ביזנס סנטר, שם מהתורה, ואנחנו ניכנס למגדלי לייף, שזה הפרויקט החדש ביותר באזור. ולמה דווקא זה הפרויקט שאנחנו הולכים אליה? כי הוא המודרני ביותר, חדשני ביותר, באמת פסגת העשייה, יסקימור סיוון אדריכלים, היזמים שלו, אשטרום ודן, נקרא לזה state of the art. תראה איזה בניין יפה תכננו ביסקימור סיוון. הם רצו לתת לאנשים שגרים פה, או עובדים פה, את התחושה האיכותית ביותר, והמגדלים האלה שעובדים בהם אלפי אנשים, גם מאפשרים חיבור ישיר למערכות הסעת המונים. רכבת תחתית, מטרו וכן הלאה וכן הלאה. שזה מרגיש ממש כאילו אנחנו בעתיד. נכון, הגענו לעתיד. נכון. אני יכולה להגיד לך משהו? נו. פגשתי כמה אדריכלים, לא ממהרים להחמיא לאדריכלים אחרים ולפרגן, וזה מאוד יוצא דופן ומשמח לראות שאתה מאוד מפרגן כל הזמן. אני חושב שיש מתכננים טובים מאוד בישראל, ולא סתם ישראלים זוכים תדיר כל שנה, מספר לא מבוטל של ישראלים זוכים בפרסים ב-CTBUH העולמי, ומקדימים מתכננים מכל העולם, וצריך לדעת גם להוקיר ולהעריך עבודה של קולגות, כי זה חלק מהמקצוע. מהי אדריכלות טובה בעיניך? אני חושב שאדריכלות טובה היא אדריכלות שאחרי 15, 20 ו-25 שנה חוזרים ואוהבים אותה, והיא נראית טוב, ולא משהו שהוא בן חלוף, שנה, שנתיים, שיא האופנה, ואחר כך אתה אומר, אוף, זה מעייף, כי הבניינים שאנחנו מתכננים ובונים עומדים עשרות שנים, ובניין טוב הוא בניין שגם אחרי שנים רבות נעים לחזור אליו, רואים כמה הוא איכותי וטוב, והוא סוג של טיימלס. אם אני נותנת לך הזדמנות, אני נותנת לך איזה כדור פלא כזה, מסע בזמן, לחזור אחורה לגיל של תחילת הקריירה, תחילת הדרך, שתיתן לו איזושהי עצה. מה תיתן לו? מה תגיד לו? לא להקשיב לעצות. הדבר הכי גרוע זה שאנשים אומרים לך מה הם חושבים שאתה צריך לעשות, ובדרך כלל העצות מתבססות על מה שהיה בעבר, ומה שבאמת חשוב זה מה שיהיה בעתיד, ולכן אדריכל צעיר צריך לא להקשיב לעצות, צריך להסתכל קדימה ולהמציא את העולם החדש שלו, ואם הוא יחשוב מספיק טוב ויהיה לו ביטחון, הוא יעשה את זה.